פרי אשר בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא אנוכי השם אלוקיך היו הערים מתרעשים והגבעות מתמוטטות ובת תבור, יש טעות, מבית אלים, לא מבית אל, כי תבור כידוע הוא לא בבית אל, בא תבור מבית אלים וכרמל מאספמיה, שנאמר חי אני נאום המלך השם צבאות, כי כתבור בהרים וכרמל בים יבוא. זה אומר אני נקראתי, וזה אומר אני נקראתי, וכששמעו מפיו אשר הוצאתיך מארץ מצרים, עמד כל אחד ואחד במקומו, אמרו לא עסק אלא אמי שהוציא אותם ממצרים עד כאן. מה המדרש הזה בא ללמד? ככל שמדרש הוא יותר פלאי, זה אומר שהוא בא ללמד דברים יותר עמוקים. אנחנו במבט ראשון לא מבינים מה זה כל הסיפור הזה. אז כדי להבין קצת את המדרש, המהר"ל הולך גם להסביר, ניתן כמה, קצת הקדמה. מה ההקדמה? ברור שהופעת השם בעולם במעמד הר סיני שינה את המציאות. לא יכול להיות שתהיה הופעה אלוקית כל כך מסיבית, כל כך גדולה, והעולם כאילו לא קורה כלום. בסדר, זה כמו שמאז שעם ישראל חוזר לארצו, אני רק נותן קצת כדי להבין, העולם כל הזמן מתגעש ומתרעש. שמתם לב? זאת אומרת, כשיש הופעה של הנוכחות האלוקית בעולם, העולם לא נשאר אדיש. אי אפשר, זה לא יכול להיות שזה יישאר אדיש. כי יש, צריך להבין, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כאילו העולם עובד מצד עצמו, נכון? יש לו חוקים, פועל על פי כללים, וכאילו הקדוש ברוך הוא, כאילו, אני אומר, מסתכל על זה מן הצד. פתאום זה כמו שהמלך מגיע, זה כולם, הוא מגיע, הוא מגיע, הוא מגיע. הוא נמצא, זה, ברור שזה משנה את ה... יפה. עכשיו, יש לחכמים דרך לבטא את הרושם של ההופעה האלוקית בעולם. אתה יכול לתאר את זה בכל מיני דרכים. בסדר? אבל צריך להבין שהם באים, פה זה בנוי על אגב פסוק בנביא ירמיה. הנביא ירמיה בא לבטא, קרה משהו. מה קרה? מה העניין? טוב, אז כדי להבין את זה עוד יותר, צריך להסביר שכאילו השמיים הם פתאום מתחברים לארץ. מה זה שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני? בסדר, אנחנו לא מתעסקים עכשיו בהבנה מוגשמת של הדברים הרוחניים האלה. אנחנו מתעסקים בהבנה עמוקה, רוחנית. מה הכוונה שקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני? זאת אומרת שהאידאל האלוקי, העליון, שהוא נסתר בשמיים, כדי לאפשר למציאות הארצית להתנהל, ועל פי החוקים שהקדוש ברוך הוא קבע במעשה בראשית, צריך שיהיה איזה מין מרחק, הרגשה שאנחנו לא כל הזמן עין רואה, אוזן שומעת, וכל הזמן מעשיך בספר נכתבים, אתה לא זז, הבנתם? יופי, אז עכשיו בהר סיני פתאום קרה משהו. מה קרה? השמיים על הארץ.
זה כבר שינוי, השמיים הם בארץ. כי הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, מה זה אומר? שמה שמאוד מאוד נמצא בעולם מאוד מאוד עליון, פתאום מתגלה, מופיע. עכשיו, בשלב ראשון, יש מחשבה שמה שיותר קולט, יקלוט את המציאות האלוקית המבקשת להתגלות בעולם, זה דווקא יהיה עניין כמותי. כן? גם ככה אנשים חושבים. כי תמיד אנשים, למשל, איך בודקים אם מחשבה נכונה, לא נכונה, דעה נכונה? תראה כמה אנשים עושים סקר, נכון? מכירים? עושים סקר. תראה כמה אנשים מסכימים עם הדבר הזה. בעד. בעד. אתה בעד או אתה נגד? זאת אומרת, מקובל לחשוב שעניין כמותי הוא מבטא גם עניין איכותי. המדרש הזה בא להגיד שזאת הייתה המחשבה הראשונה. זה מה שזה בא להגיד. עוד תראו עכשיו מה אומר המהר"ל. אומר המהר"ל, באו לבאר. אחרי שקראנו את המדרש, עכשיו אנחנו באים ללמוד את המהר"ל. באו לבאר הדברים אשר אמרנו. כי כאשר נגלה כבוד השכינה, לדבר פנים בפנים בעולם הגשמי, ולפיכך בתחילת המחשבה, תבור וכרמל אשר הם בעלי גשם יותר גדולים מוכנים לזה, וראויים לקבלת הדיבור במה שהם הגשמיים יותר גדולים בעולם הגשמי. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים לכאורה, זה שהערים הגבוהים האלה כאילו באים אליהם. אם הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, ראוי שהכבוד הזה, במה יבוא לידי ביטוי? על מי הוא יבוא לידי ביטוי? על ערים גבוהים שעושים רושם. כן, אנשים למשל רוצים לחפש גודל, אז מה הם הולכים? להים על הים. נכון? הם רוצים. הם רוצים לקבל תחושה של גובה, של גודל, של דבר מרשים, של דבר... מה הם עושים? הם הולכים לחפש פילי טבע, נכון? אז המדרש הזה בא להגיד שבמבט ראשון, ואני אגיד לכם מה המשמעות. המשמעות של הדבר הזה, למי יותר היה לכאורה מתאים שתינתן התורה? עם מסכן קטן שעכשיו יצא ממצרים, או אנושות גדולה, רבת אוכלוסין, למי היה יותר מתאים? הקדוש ברוך הוא היה בוחר בעם גדול, מעצמה גדולה, נכון? איפה הקדוש ברוך הוא בוחר להתגלות? לכאורה בדבר שהוא לא עושה כזה רושם. זה מה שהמדרש בא להגיד. כלומר, בהתחלה, המחשבה הראשונה שבאה לאדם היא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות, בטח הוא יתגלה בדברים שעושים רושם גדול. מה זה? אז פה, במדרש הזה, זה בא לידי ביטוי בהרים גבוהים, שאז בא... זה המשך של נכון, אתה צודק, אתה מאוד צודק, זה נכון, זה ממשיך, זה קו ברור בתולדות ישראל, שתמיד המצב יהיה, לא מרובכם חשק בכם השם, לא בגלל שאתם רבים. מה? המשיל הברכה, כחבי שמיים, האדמה, המספרים, למה זה ברכה בפתח תקווה? אם זה לא המטרה, זה לא משנה את זה.
אז ככוכבי השמיים או כחודש השפתיים? מה? מה? למה גם וגם? לא, לא, טוב, מצב אחד אנחנו ככה, מצב אחד אנחנו ככה. אבל אני אומר רק הכמות, עניין של הכמות. מול מה שעכשיו נכון. אבל זהו, זה העניין. העניין הוא, גם בדברים האלה, העניין הוא לא כמות. כי באמת אף פעם לא היינו ככל אשר על שפת הים. אף פעם. גוי גדול, זה לא במספר. זאת אומרת, העניין הוא איכותי. העניין, והמהר"ל בא להגיד מה האיכות. זה ברכה לא הייתה כמותי בכלל. לא, לא. אף פעם זה לא יהיה כמותי. זה בדיוק מה שהוא מסביר. שבמדרש הזה יש בירור של המחשבה הראשונה. המחשבה הראשונה, בטח הקדוש ברוך הוא, במה יתגלה? בגודל, במחשים, בעצום, באינסוף. לא? לא. והם, העולם מבין את זה. זאת אומרת, בסופו של דבר, אמרו ששמעו, אנוכי אשר מלוקך אשר רוצה הוצאתיך מארץ מצרים, כאילו גורמי הטבע הבינו שהנושא הוא לא כמותי, הוא לא מצד הדבר שעושה רושם גשמי, אלא מה? על כן באו לבאר הדברים אשר אמרנו, כי כאשר נגלה כבוד השכינה לדבר פנים בפנים בעולם הגשמי ובפירק בתחילת המחשבה תבור וכרמל אשר הם בעלי גשם, כלומר הרבה גשמיות, היותר גדולים מוכנים לזה ורואים לקבלת הדיבור במה שהם הגשמים יותר גדולים בעולם הגשמי, אשר אמר הקדוש ברוך הוא אשר הוצאתי מארץ מצרים, בזה נראה שהדבר הזה הפך אשר עלה על דעתנו בתחילת המחשבה, כי אין ראוי לקבל הדיבור רק מי שהוא מסולג ונבדל מן הגשמי, כמו שנאמר אשר הוצאתי מארץ מצרים. עכשיו זה הדגש, הדגש שהקדוש ברוך הוא אומר אנוכי השם אלוקיך, למי שיצא ממצרים. מה הכוונה היציאה ממצרים? הכוונה ההפך ממה שכל מצרים מסמנת. מצרים כתרבות היא מסמנת גשמיות, חומר, לבנים, חומר ולבנים, פירמידו, דברים שעושים רושם, מקדשים לפרעונים, כל מי ש... אתה פוגש בו דברים, או, פרו, צבא, 600 רכב, אז פה הקדוש ברוך הוא בא לסלק את זה. בעשרת הדיברות הקדוש ברוך הוא רוצה סופית לבטל את המחשבה הזאת. כן. אני שואל את עצמי, למה כאילו הוא בא על השנייה? אם מראש הוא בחר בעבר, בעבר הוא לא כנראה איזה נחה וכל הדברים, הוא לא יצא, הוא לא יצא, מה הוא בא לפייה? מעמד הקצינה? בהתחלה, בעיר הקצינה. למה הוא בא לפייה לעשייה להגיד להופיע את זה לכל העולם? מכיוון שהוא כבר בחר בעבר לזה. צריך חופה בכל זאת, גם בוחרים בקלה, צריך חופה. תראה, היסוד נמצא באברהם אבינו, אבל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוסיף, אתה צודק, אתה שואל, מה מעמד הר סיני מוסיף על אברהם אבינו? שהקדוש ברוך הוא נתגלה אליו, דיבר איתו, אמר לו, הולך לך אל הארץ עכשיו הרקע, ואצלך לגוי גדול, מה זה מוסיף? מה שזה מוסיף, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, והתקיים בישראל. אוקיי, בסדר, אבל מה כל העולם צריך לשמוע את זה ולדעת כל מיני... כי המסר זה לעולם, זה לא רק לישראל.
ונברכו בך כל משפחות האדמה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. אברהם אבינו הוא צדיק. באמונתו יחיה. בסדר? אבל השינוי, הכלל העולמי, הוא חייב להיות על ידי זרו של אברהם. למה? כי זרו של אברהם, הוא יגלה את זה בחיים של קיומם בארץ. בדיוק, בקיומם בארץ. אברהם אבינו הוא באוהל שלו, והוא באים אליו. עם ישראל הוא נמצא עכשיו במרכז העולם, במרכז המציאות. הוא מברר באופן כלל עולמי. בואו ניתן דוגמה פשוטה, בסדר? בואו ניתן דוגמה פשוטה. שמעתם על אונרא? לצערנו, כן. שמעתם על אונרא? הוא לא יודע מה זה. למה זה? מה? מה עשו את זה? הארגון, הארגון לעזרה לפליטים. מה? אחד לרק פלזנט. אוקיי. הארגון הזה, בסדר? אני נותן דוגמה אקטואלית, כדי שתבין. דוגמה אקטואלית, בסדר? כדי שתבין. הארגון הזה קיים כמה שנים? מ-75? מקום המדינה. מקום המדינה. היה 75 שנים. כן, מקום המדינה הוא קיים. יש לך מושג כמה כסף קיבל מאומות העולם? אני כל היום אגב מופתע. אני אגיד לכם את האמת, אנחנו פשוט חיים בעננים. אחד מן המדינות שתרמו הכי הרבה, יפן. תגיד לי, מה הקשר בין יפן לבין, לא יודע, יפן היו צריכים לשלם הרבה כסף על מה שהם עשו במלחמת העולם השנייה. לא, האם יש להם עניין מיוחד מאוד, מסכנים, הפליטים מ-48, מסכנים. זה שיש המון אנשים שמתו, נהרגו וכו', בקיצור. אנחנו מדברים על מיליארדים, אוקיי? מישהו בודק? לא. מישהו הולך לבדוק? לא. פתאום, לפני 3 חודשים, אומרים להם, אתם יודעים, בין אלה שבאים לעזור, יש רוצחים. איך יכול להיות? תכן. הם כולם צדיקים גמורים. כל אנשי אונרא, הם ידועים כצדיקים גמורים. לא, יש לנו הוכחות. יש לנו הוכחות שהם רוצחים, בסדר? הוכחות, הם יודעים בדיוק, כן, פיתרנו וזה, אבל מה פתאום קורה עכשיו היום? מה קורה היום? כולם אומרים, אנחנו מפסיקים לתת כסף. עכשיו אתה תבוא ותגיד, טוב, יפה מאוד. מי גרם לזה? מי גרם לשקר להתבטל מן העולם? אנחנו צריכים להבין, יש פה דבר, זה יכול להיות כאילו בתוך כל הבלגן זה נראה דבר קטן, זה לא דבר קטן. למה? כי העולם אין לו ברירה, הוא חייב לפגוש את האמת, הוא פוגש את האמת, אומר, וואו, מה קרה? כן, הם היו בין הרוצחים. מה? כן. אבל אתם יודעים שהם כבר מזמן, לא. עד עכשיו לא שמענו, הבעיה שעכשיו יש לנו תמונות. מדינת ישראל יודעת בדיוק להגיד מי, מה הוא וכולי, כל מי שרזו ומה הם עשו. למה אני אומר לך את זה? כי צריכים להבין שתולדות עם ישראל זה תולדות העולם. תולדות עם ישראל זה תולדות העולם. לא פחות מזה. אם אתה לומד את ההיסטוריה של עם ישראל, בלי להבין שבצומת זה ואחר, כל הצמתים, זה האנושות הולכת ופוגשת, בסדר? מה היא פוגשת? היא פוגשת את האמת. עכשיו, מה היא עושה? או היא מתעלמת, או היא נלחמת נגד האמת.
או שיש כאלה שפוקחים עיניים ואומרים, אבל זה האמת. זה נכון, זה האמת. בסדר? יש אפילו נוצרים שהתגיירו. אפילו נוצרים התגיירו. זה לא דבר פשוט. זאת אומרת, באופן כללי, יש לנו להבין שאברהם אבינו שם את היסוד. אבל בהר סיני, הקדוש ברוך הוא מודיע לעולם, מעכשיו יש לי מודל. המודל הזה ילך. עכשיו המודל הזה, תלמדו ממה שקורה לו. בין לטוב, בין למוטב, אגב. בין לטוב, בין למוטב. זאת אומרת, מה שקורה עם העם הזה, העולם לומד לכל כיוון אפשרי. אין דבר אחד שלא לומדים ממה שקורה בתולדות עם ישראל. אין דבר. כשכמובן, עשו הרבה חשבונות כדי לנסות להימלט מזה. מה שלא יהיה, מה אנחנו עכשיו רואים? שהמדרש הזה בא להגיד, לא, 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 לא. אנוכי השם אלוקיך של מי, אתם יודעים? של מי שיצא ממצרים, של מי שהשתחרר מן התרבות המצרית, הגולמית, הגשמית, המאוסה כמעשה ארץ מצרים, לא תעשו. תראו לעצמכם שבעולם מכריזים ואומרים כמעשה מדינה פלונית, לא תעשו. זה אומר משהו, נכון? אבל ככה כתוב בתורה. הבנתם? זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא מכריז בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, הקדוש ברוך הוא אומר לי ככה, למי אני אהיה לאלוקים? למי שעוזב את מצרים? במחשבה, בדיבור, במעשה, בתרבות, בהתנהגות, במוסריות. מי שעוזב את מצרים, אני אהיה לו לאלוקים. מישהו מוכן להצביע שהוא עזב את מצרים? אף אחד לא מוכן להצביע. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא פנה לכל אומות העולם ובירר איתם האם הם מתנתקים ממה שמצרים מציע בתפריט. מה ארוחת בוקר? האם אתם מוכנים להתנתק מזה? שותקים, אמרו לא, זה לא בשבילנו. רק היחידים שיצאו ממצרים, כלומר שמסוגלים להתנתק, להתרחק, זה ישראל. הנה יתבהר לך דיבור אנוכי השם לא תרשע עוד סנטרה מרד מזרעים ודבדים בתכנית הקישור. כי לכך הוא יתברך לאלוקים לישראל. מפני שהוציא אותם מפחיתות החומרית. ולך ראויים ישראל שיהו יתברך לאלוקיהם. וזהו בעצמו מה שאמר במדרש. כי לא זה בלבד במלאכים, אלא אף כשבא לתת להם התורה, הרי דומים ישראל למלאכים, כשם שהמלאכים מלכותו ואלוקותו עליהם, מצד שהם נבדלים, כך אלוקותו יתברך על ישראל, מפני שהם נבדלים מפחיתות החומר, כמו שאמר במדרש, אלוקים אני לכל באי עולם, עליך אוכל שמי ביותר, כן? אני באמת בראתי את כולם, ואני האלוקים של כולם, אבל על מי השם שלי נקרא? עליך ישראל, לכן אתה נקרא ישראל, מוכח, כי מילת אלוקיך כתוב כאן, שאוכל שמו על ישראל בפרט, יותר מן המלאכים. זאת אומרת, זה שאנחנו נקראים ישראל, זה לא דבר פשוט. זה דבר מיוחד ביותר. לכם השם ישראל בעולם אומר משהו. השם ישראל בעולם הוא מיד
מעורר. רק שומעים את המילה ישראל, אנשים מתעוררים. את השמות האחרים זה בסדר. אבל זה, כשאתה שם את השם ישראל, אין, יש אחד שחיפש, את השבטים האבודים. אז כן, והרב אביחד, הרב, נו, אביחי, כן, אז, ואז הוא סיפר פעם שהיה לו ויכוח, כי הוא טען שיש שבט מסוים, שהוא מצאצאי ישראל, אפגניסטן, והם אמרו מה פתאום הם מוסלמים, תמיד היו מוסלמים ותמיד זה לא נכון, אתה ממציא דברים, היה לו ויכוח. אז הוא אמר, אני יכול להוכיח את זה. אז הוא אמר, איך אתה יכול להוכיח? אז הוא אמר, אני אגיד לכם, בכל העולם יש אנשים שלוקחים תנך, שמות מן התנך. באמריקה, הרבה אנשים שהם לא יהודים, אחד קוראים לו ג'ונתן, ההוא קוראים, נכון? ההוא קוראים לו דיוויד, ההוא קוראים לו ככה. שמות מהתנ"ך. למה? כי הם בעיקר הפרוטסטנטים, הרי הם מחוברים לתנ"ך שלנו. אז הם לוקחים שמות משם. בסדר, יש באמריקה עיר בשם בית לחם. נכון או לא? גם חברון גם יריחו. גם חברון וגם יריחו. לא, זה אתה רואה? אז בכלל... לא פחות מזה. יש בית לחם, יש חברון ויש יריחו. גם שילה. גם שילה אפילו. הנה. מקומות קדושים. שלום מגלה לנו מה קורה באמריקה. אז קיצור. אז הוא אמר, זה בכל העולם יש שמות מהתנ"ך, חוץ משם אחד. ישראל. הוא אמר, אף פעם בין כל מי שלוקח שמות מהתנ"ך, יהיו אנשים שיקראו בכל השמות. כל השמות. שאתה יכול למצוא אותם, אתה תמצא שיקראו. חוץ משם אחד. מי שאין לו שום שייכות לעם היהודי, אף פעם לא יהיה לו שם ישראל בין בניו. זה הגבול. זה קו אדום. קו אדום, שם ישראל אנחנו לא לוקחים. ואומר, אני מצאתי בשבט אנשים עם השם ישראל. הם לא ידעו מה לענות. כי זה דבר ידוע. השם, אתה לא תיקח את השם ישראל אם אתה לא קשור לעם היהודי. איכשהו, יכול להיות שבמשך הדורות, כן, היה שר באנגליה ישראלי, ישראלי. דיסראלי, דיסראלי, הוא היה בא ממקום, כן, הוא היה, זה המקור שלו, זה לא מי שלא ישראל, קבוע, זה מה שהוא אומר, שם השם מוכן עליך, וכדי שיוודע לך הדבר הזה על אמיתתו, ואף כי הוא רחוק מידיעת האדם, יש לבאר דבר זה. במדרש תנחומה, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, קודם שבראתי אתכם, היו המלאכים מקלסים אותי, ואמרו, ברוך השם אלוקי ישראל, מן העולם ועד עולם. שמעתם? אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, קודם שבראתי אתכם, היו המלאכים מקלסים אותי ואמרו, ברוך השם אלוקי ישראל, מה מיוחד? מה מוזר? המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, תדעו לכם שלפני שבראתי אתכם, איך המלאכים היו משבחים אותי? ברוך השם אלוקי ישראל. מה אלוקי ישראל? עוד לא נבראו. זהו, הבנתם?
ברוך השם אלוקי ישראל, מן העולם ועד עולם. מתי? לפני שבראתי אתכם. אז מה זה אומר? זאת אומרת שהאלוקות היא קשורה לדבר שנקרא ישראל. אחר כך, זה קשור גם לשאלה של יהוא שאל, אחר כך זה יופיע בפועל. יעקב. נכון? כי זה מופיע בהדרגה. הדבר הזה מופיע בהדרגה, אליהו. בעולם שלנו, העניין, אז השם הזה ישראל מבטא דבר כל כך עליון, שלוקח הרבה זמן עד שהוא מתגלה. זה עונה לשאלה שלך. אז זה כבר התחיל עם אברהם. נכון, זה התחיל עם אברהם. אבל עם אברהם עדיין זה... כן, בטח. אם זה ככה, בכל העולם, אנחנו רואים, זה בדיוק בזה, אין עם שהוא מתאר כמו עם. זאת אומרת, קדום הוכו, רק קדום הוכו לישראל, זה כל העולם. נכון, אתה צודק. בדיוק מה שכתוב פה. זה ברור. זה העובדה שאנחנו רואים פה עכשיו. נכון. כל העולם זה נגרידה. בדיוק ככה, בדיוק ככה, ויותר ויותר. טוב, זה עוד לא הסוף, זה רק מתחיל. זה יותר ויותר, יותר ויותר ברור. יותר ויותר ברור, יותר ויותר מובהק. מה? הקדימון. המדינה הראשונה ש... התנגדה למה שאמרו באג, זה היה אוגנדה. אותם שם. לא, הם ראו מה שעשינו באנטזה. הרב, מעניין. הראש הממשלה, אז הזמינו אותו כמה פעמים היה אחר כך, כי עשו לו סיור כדי להסביר לו מטר מחיר. הוא זמן לשם. אני לא זוכר בדיוק. הוא מספר על זה בספר שלו. שהיה חייל שהיה... משהו שהוא נשאר תחת הרושם של מה שעשינו, לשחרר את השבועים משם, את המבצע הזה, האדיר הזה שעשינו בזמנו, ושבראשו עמד אחיו, יוני נתניהו, אז אתה צודק ששם נשארו עם הרושם הזה. זאת אומרת, אף אחד לא שוכח יותר. עכשיו, אף אחד לא ישכח יותר את מדינת ישראל, לא שם, ולא בעוד הרבה מקומות בעולם, על כל מיני דברים שמדינת ישראל הופיעה שם, באותם המקומות, ועשתה מה שעשתה, ולא כל דבר אנחנו יודעים, בלשון המתה. זאת אומרת, יום אחד אני אגיד לך מה יהיה. יום אחד העמים, המדינות יעמדו שורות שורות, ואחד יגיד, אני רוצה לספר לכם, מה היה בשנה פלונית כשמדינת ישראל נחתה פה? מי שלידו יגיד, מה שקרה לך זה כלום לעומת מה שקרה לי. ומי שיושב לידו יבוא ויגיד, ומה שקרה לך ומה קרה לך, לעומת מה שקרה לי זה כלום. בסדר? כי לאט לאט בעולם, אנחנו לא כל כך מודעים לזה מרוב השטויות שמספרים. אבל כשיום אחד יתאפשר לספר האמת
ואנשים יהיה להם אומץ להגיד ולספר את האמת. אז העמים אחד אחרי השני יבואו ויעידו ויגידו, נכון, המשלחת הישראלית הגיעה לתאיטי והצילה אנשים שמה, והגיעה לפה, ופה היו חיילים, ופה היו כל מיני אנשים שעזרו לנו וחילצו אותנו ועזרו לנו ופעלו לנו ופיתחו לנו וכל מיני דברים כאלה. תדעו לכם, זה עתיד להיות. ואז מה יתגלה? שעל פני כל הגלובוס לא היה מקום אחד שמדינת ישראל לא נתגלתה במטבה. היום יש לנו שתי בעיות. דבר ראשון, אי אפשר לספר הכל. דבר שני, כמובן מפחדים. כמובן מפחדים, ברור. אלא מה? מישהו יתחיל לספר על כל מה שמדינת ישראל תרמה לו ועשתה בשבילו? בוודאי שלא. מדי פעם, פתאום יש איזו ידיעה, בזכות מדינת ישראל זה ניצל וזה ניצל. אתם יודעים כמה פעמים אנשים ניצלו בעולם? בזכות מדינת ישראל? אז אני אומר למה? כי זה צריך להבין, כשהקדוש ברוך הוא בחר בנו, זה אני חוזר למה שאליהו כאן מבליט, והוא צודק, וזה הבירור פה נעשה. כשהקדוש ברוך הוא בחר בנו, והוציא אותנו ממצרים, והוא עשה אותנו נבדלים, מרגע זה ההופעה של השם בעולם דרך ישראל תמיד תהיה שונה. היא תמיד תהיה ייחודית, היא תהיה תמיד מפליאה. שאנחנו לא מסוגלים עד היום להבין. מה? כן, בגדול. אפשר להגיד שאני ברוך הוא, אני חוציא את העניין של מצרים ברגע האחרון, 49 תומת, וכי הוא ידע שאם לא נצלו אותם, אין תקפה לכל עולם. הם צריכים להוציא אותם, לראות אותם לעם ישראל, כמו שצריך, והם לא הכל עבור. אבל זה בדיוק ההופעה, זה מה שאתה עכשיו אומר, בסדר? מה שאתה עכשיו אומר, זה הוכחה בדיוק להבנה הזאת שהמהר"ל נותן לנו. מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים? מה זה ברגע האחרון? מה, אצל הקדוש ברוך הוא יש ברגע האחרון? אני לא מבין. יש דבר כזה, הקדוש ברוך הוא, מישהו מקבל, פתאום מקבל טלפון, אומר, תשמע, זה הרגע האחרון. אם אתה לא מוציא את ישראל ממצרים עכשיו, זהו. מה הכוונה? הכוונה שיש נקודה אלוקית בעולם שאף פעם לא תתבטל. זה מה שזה בא להגיד. אם לא החשמונאים, יוון משתלטת על כל העולם, ואנחנו יודעים מה זה אומר. זה תמיד יתהיה, עם ישראל הוא תמיד יהיה הרגע האחרון. כלומר, הדבר האחרון, האחרון הכוונה שהוא בעצם הראשון. זאת הנקודה האלוקית הבלתי נמחקת. העולם מתרחק, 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 מתרחק. ואם אתה שואל אותו, כמה אתה רוצה להתרחק? אני אגיד לך מה התשובה? עד שאני מתנתק. כמה אתה רוצה להתרחק? עד שאני מתנתק. ויש גלגל הצלה. מה גלגל הצלה? הנקודה האלוקית שמסתתרת, וברגע שזה כאילו בלתי הפיך, כי מה זה לרדת לממתק שרתומה של מצרים? זאת אומרת שמצרים יכולה לקחת דבר ולהפוך אותו לכלום. בסדר? היא יכולה למחוק את הצלם אלוקים שבאדם. אתה רוצה שאני אגיד לך מה זה אומר? וככה, תגיד, דבר כזה. מה זאת אומרת? אפשר. כן, אפשר. בני האדם יכולים ברוע, הרישות העולמית יכולה עד כדי כך להתלבש על האדם, שיכולה לנתק אותו מצלם אלוקים שבו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, זה אני פה. עם ישראל הוא הדבר הזה. הוא, זה לא ברגע האחרון כמו שמכאילו מציגים את זה. וואי, ישראל היו עבודים. מה זה עבודים?
הקדוש ברוך הוא קרא לנו אלוקי ישראל לפני שנבראנו. אומר המדרש, נראה זה אבודים, לא נהיה אף פעם אבודים. אבל למה הוא מחכה עד דקה 90? לא, הוא לא מחכה. זה הבנה לא נכונה, הקדוש ברוך הוא לא מחכה, אין זמן. הכוונה היא שהעולם בגשמיות שלו, בחומריות שלו, זה מה שהמהר"ל מסביר פה. בסדר? הוא יש לו תנועה, אני כמעט אמרתי פיזיקלית ומטאפיזיקלית של התרחקות בגלל המציאות הגשמית שלו, יש לו תנועה של התרחקות מהאידאל האלוקי. למה? כי החומר הוא חשוך, אז הוא מתרחק. עכשיו, כשיש הרגשה שיש אפשרות של ניתוק, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אבל הכל שלי. הבנת מה זה עד הרגע? זה לא... אז זה הפוך בעצם, זה לא דקה אחרון, זה אפילו ברגע הזה. אפילו ברגע הזה, בדיוק. כל העולם... זה העם שהיה ברמה 49... איזה עם? עם ישראל. מה זה העם? זה מצרים היה שם. אבל למה אנחנו חיים בתוכם? תשמע, יצחק, בסדר? אתה מבין? אירופה שוקעת עכשיו, היא טובה, בסדר? אתה חי שם, אז מה אתה רוצה? אתה לא שוקע יחד איתם? אתה חושב, לא, אנחנו לא שוקעים איתם. מה זה אתה לא שוקע איתם? אתה לא יכול לא לשקוע איתם. אתה חייב לשקוע איתם. זאת הספינה. במחנות ריכוז. היו יהודים, לא? היו יהודים. אתה שוקע, הכל שוקע, גם אתה שוקע. מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות משהו אחר? למה אנשים לא רוצים לדבר ולא רוצים לספר? אומר, מה אתה רוצה שספר לך מה זה נקרא לשקוע? אני יכול לספר את זה? אני יכול לבטא את זה? מה אתה רוצה ממני? ספר, מה אתה רוצה שאני אספר לך? איך מגיעים לסוף? אתה מבין מה אני אומר? זה נקרא בינינו, זה נקרא הרגע האחרון, אבל זה לא הרגע האחרון, כי לא יהיה אף פעם רגע האחרון, כי אתה הקדוש ברוך הוא תמיד בכל שלב ובכל דרגה, זה כמו שעכשיו יגידו את זה, אפשר עכשיו... המצב הוא קטסטרופה, מכל הכיוונים. מה יהיה? האמריקאים מפסיקים עכשיו לתת פצצות, אז נגמר זה פה. זהו, יש אנשים שיהיו אמרו, זהו, זה הסוף. אם האמריקאים לא ייתנו יותר פצצות, אז אנחנו, זהו. האמריקאים, הם מקיימים אותנו. הם לא מבינים שאם הם יתחילו את המהלך הזה שירצו לאפשר שיוכלו לתקוף את מדינת ישראל בלי שום הצלה, תהיה הצלה הכי גדולה לישראל, והדבר הכי גדול, זה מה שמקיים אותם. טמבלים. מה מקיים אתכם? המעט חסד שאתם עושים. הם לא מבינים את זה. מישהו מספיק חכם צריך לבוא להגיד להם, אתם משוגעים? אתם רוצים שיקרה לכם מה שקרה לספרד? מה אתם עושים? אני מקווה שמישהו מספיק חכם יגיד להם, מה אתם משוגעים? מה אתם עושים? אתם לא רוצים, אם אתם לא תקיימו את מדינת ישראל, אין, כלום לא נשאר. אבל מדינת, אבל העם היהודי קיים. זה, אז מישהו יבוא ויגיד, שמע, זה קרה ברגע האחרון. בעיני האדם זה נקרא הרגע האחרון. אתם מבינים מה שאני מסביר עכשיו? אם נדעו עכשיו לפה, בוודאי שאם נמשיך עד הסוף. ברור. כן, הוא לא יעזוב אותנו עכשיו. ברור. אם הוא היה איתנו עד עכשיו, הוא לא יעזוב אותנו. זה נקרא, אתה מבין? בואי נגיד ממש ברגע האחרון, מה זה הרגע האחרון? צא לקדוש ברוך הוא, הרגע האחרון הוא הראשון. אני ראשון ואני האחרון.